עכשיו בדיגיטל של 103 FM בן וינון בקיצור תוכנית היום הולכת. זה מה שאני רוצה לדעת. האם אנחנו נהיה בטנטרום, האם נהיה בסבבה, האם יהיה נחמד, האם יהיו צעקות, האם יהיו אכזבות. לאן זה ילך? זאת ההפתעה של היום. אנחנו לא נגלה לכם, אנחנו מתכננים כל יום לפרטי פרטים. כל האירועים פה... בשביל מה? מה, למה לגלות את זה? אחר כך גם שואלים אותי אם הכל מבוים, ואני צריך להסביר להם. חבר'ה, אין... לטוב ולרע, בוא נאמר שבעיקר לרע, אין שום דבר מבוים בתוכנית הזאת. אבל למה לשקר? למה לא להגיד את האמת, בן? למה לא להגיד, אנחנו מתכננים את הסרטים הכל מראש? אוקיי, היא הולכת לטנטרום, התוכנית, הבנתי. כן. לא מתכננים כלום, אולי אתה, יכול להיות, אתה יודע מה, אני לא יודע. הרי אני אומר לאנשים שאתה באמת כזה, אתה בא מבסוט מהחיים, אתה בא לעשות שור. ואתה מצליח להרוס אותה, להרוס לי אותה. כן, בדיוק. זה השמחת חיים מול הדיכאון הקיומי. איזה דיכאון? אני בן אדם מאוד מאוד מרוצה באופן עקרוני. אפילו כשהפועל מפסידים. אחת. אני חושב שבצלאל צריך לקבל את אחד התיקים אוצר וביטחון, לפי הגודל שלו, לפי מה שזה. אם הוא הולך ואם הוא מגיע למסע ומתן, מה שקורה יחד עם בן גביר, הוא מגיע עם 14 מנדטים. זה בלוק טכני, בלוק לא טכני, זה הכוח. מה דעתך? אתה חושב שכן? אני חושב שאת הביטחון אסור לתת לבצלאל סמוטריץ' לא בגלל הגודל שלו, ואת האוצר הייתי נותן לבצלאל סמוטריץ', הרבה לפני שאני נותן אותו לאריה דרעי. אני חושב שתפיסת העולם של סמוטריץ' מבחינה כלכלית, פורום קהלת, ימין, אומנם קפיטליסט מדי, אבל שוק חופשי, ועוד לא אמרנו, לדעתי הוא בן אדם הכי מוכשר בקואליציה. אני נוטה להסכים איתך, אני חושב ש... אתה רואה, הגענו להסכמה על משהו. אני חושב שאני מסכים איתך, אני מעדיף את בצלאל על דרעי באוצר, ואני חושב שהוא עדיף, אני חושב שהוא גם יותר מתאים לאג'נדה של נתניהו. ברור, הוא מאוד קרוב לנתניהו בכלכלי. אני חושב שדרעי באוצר זה לא טוב. זה קטסטרופה. ואני חושב שהוא לא צריך להיות בביטחון בצלל. מי כן צריך להיות בביטחון? בוא נתקדם. עד עכשיו הסכמנו. גלנט. או יוסי כהן לא יכול, אז גלנט. יוסי כהן לא יכול. גלנט. תשמע, גלנט זה מינוי טבעי. אני הייתי ממנה את אריה דרעי לביטחון, והבייס שלי תוקף אותי על זה שחבל הזמן, ואני מתעקש, כי הבן אדם א' מאוד מאוד מנוסה, ב' מאוד מאוד זהיר, הוא יודע שזה חרדת קודש, וג' יוצא לי 30 שנה לשמוע ראשי רמטכ"לים, ראשי מוסד, ראשי שבק, ראשי אמן, ראשי מלל ואלופים. אז סגרנו דרעי לביטחון ובצלאל האוצר? סגור. ולוין למשפטים? תסמס לי יאיר. לוין למשפטים? ואוחנה לחוץ? אוחנה לחוץ זה שיחוק מטורף. ובן גביר בביטחון פנים? מי? בן גביר בביטחון פנים. זה פה, אני מוכן להיות הדובר של המשרד. אוקיי, ושר הפנים אלי כהן? זה, בוא נראה אותך מוציא משס את תיק הפנים, בהצלחה שיהיה. שתיים. אני רוצה להגיד לך, אתה יודע מה, עזוב. ככה אנחנו רוצים, רוצים לתת להם, להכפיל להם את המלגות, אנחנו רוצים שילמדו תורה. סוף סוף תורה, באמת. זה מה שבא לנו, ואני כבר ביקשתי פוש מביבי שייתן להם את הכסף ביורו. ביורו, שייתן להם את הכסף. זה הכל. אבל אתה דפוק, יורו יורד. אז בדולר. תן להם בדולרים. דולר עכשיו התחיל לרדת, אתה לא מבין כלום במטבעות. זה מה שאנחנו רוצים, אתם לא מבינים? זה מה אנחנו רוצים. אבל זה מה שאני אומר. אנחנו רוצים תלמידי תורה. סוף סוף הסכמנו. אשריכם, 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 אשריכם. איך זה? אני רק מזכיר. לא יודע מה יש לי בזמן האחרון, אני לא זוכר מילים. זה הגיל, זה הגיל. אני פשוט מדרדר. זה הולך בעניין. תלמידי חכמים. תלמידי חכמים. אשריכם, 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 אשריכם. תלמידי חכמים. שלוש. שלום, פרופסור ירון זליכה. בוקר טוב, בן. בוקר טוב, ינון. נו, קיצור, איזה קיצור. ציון אתה נותן לממשלה הזאת? היוצאת? כן. מינוס. אחת הממשלות הגרועות בהיסטוריה של מדינת ישראל. לא, של היקום. רגע, תן לו לדבר, בן. מעולם לא עלו מחירי הדיור בכמעט 400 אלף שקל בשנה וחצי. מעולם.
400 אלף שקל. זה הדיור. אני מציע שבן יפסיק לספור אחוזים. מה עוד? תן לי עוד. אלא כסף. תן לי עוד. דבר שני, מעולם לא העלו לנו מיסים, חוץ מסילבן שלום לפני 20 שנה, שר אוצר כושל ביותר, לא העלו לנו מיסים בתקופה של האטה כלכלית. אנחנו נביא מחר מישהו, וכמעט כל הפרשנים הכלכליים חושבים אחרת, ואני אביא מישהו. ברור, הם בטח גם מתפרנסים מבעלי ההון והמונופולים. ברור. כאלה לא חסר. כאלה לא חסר. אבל אתה יודע מה ההבדל ביני ובינך, בן? הם לא מתפרנסים מבעלי ההון והמונופולים. אתה תוקף רק את ממשלות הימין. אני תוקף תמיד את הממשלה המכהנת, או משבח אותה איכן שצריך. אני ענייני, ואני מקווה שגם אתה. טוב. אני לא תוקף תמיד את ממשלות הימין, זה שקר גס, אפילו קצת מתואב, ואני אפילו השתתפתי בתקיפתך. למה מתואב? כי הוא מתואב, שקר. כי אתה... כי... למה אתה לא יכול לדבר לגופו של עניין בלי גופו של אדם? כי למה? לגוף... אתה בעיתונאי מכובד, תקשיב, אתה סטנדאפיסט, זה לא מכבד אותך. אתה סטנדאפיסט, אתה הרגע אמרת עליי שקר, גס ומתואב. אז תגיד שאני ואחר טועה. ואחר כך אתה שואל אותי, למה אני לא מדבר לגופו של שלא, עניין? כי אתה דיברת שלא, לגופו של אדם, אותי, בשיחה שבתוך השיחה הזו, בתוך השיחה הזו, אני אומר בקולי, ולא מתבייש, שהממשלה הזו נכשלה כישלון חרוץ במחירי הנדלן, ובמונופולים גם השתתף איתך, וזה לא מונע מבטך לשקר דקה אחרי זה. אתה יודע למה? כי אתה כנראה שקרן. ארבע. שלום, נדב תמיר, מנכ״ל ג'יי סטריט ישראל ומומחה לפוליטיקה אמריקאית. נדב. מה שלומך, נדב? אתה הכל בסבבה? כן. אני לא שומע אותו. באמת? רק אני שומע אותו? כן. נדב? כן, מה הולך? הכל בסדר? כן, אז בוא תגיד לנו... סתם, אני לא שומע אותו. לא ידעתי מה לעשות עם עצמי, כלב. התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103 FM. אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו.